שלום עליכם, כבודו. ישיבת המעלות התלמוד של בית בלומנטל, בית היתומים בירושלים. רואים פה, לומדים פה ומתאמצים. אנחנו רוצים לדעת איך מגיעים לאהבת תורה, למתיקות התורה. לכן באנו אל הרב. הרב יוכל לתת להם ככה, לפני שבועות. מאוד היה חשוב לנו. איזה צדיקים. איזה ישיבה זאת? מעלות התלמוד. מעלות התלמוד. זה ספר מעלות התורה של רבי אברהם מווילנה. אח של הגאון מווילנה. זה ספר קודם כל שאני מאוד ממליץ עליו ללמוד אותו בשביל לתת מתיקות התורה. זה ספר מעלות התורה. רבי אברהם, אח של הגרא, הוא חיבר את הספר הזה, מעלות התורה, והוא ספר נפלא מאוד שלומדים אותו. זה נותן מתיקות התורה הכי גדולה שיש. ועוד דבר מאוד חשוב, שצריכים להסתכל על התורה, ברוך השם שאתם לומדים, יש כמה דברים חשובים, הסתכלויות שצריך להסתכל על התורה. אתה יכול להסתכל על התורה מצד שאתה לומד, כמו שלומדים, יש הרבה שלומדים תורה. יכול ללמוד תורה מצד שאני לומד איזה חוכמה, לומד חוקים, הלכות, מדרשים, אני לומד. ושבן אדם לומד את הרצון העליון של השם יתברך. כשאנחנו מקבלים קבלת התורה זה להבין שזה גילוי אלוקות. אנחנו מקבלים למעשה את הרצון האלוקי. זה קבלת התורה. זה קבלת התורה, זה לקבל את הרצון העליון של השם. זה לבטל את הרצון שלנו מפני רצונו. לחשוב על זה? לחשוב על זה, כן. לחשוב שלימוד התורה, זה לא רק אני לא רק לומד תורה, אלא אני לומד את רצון השם. כל התורה היא רצונותיו יתברך, שכך וכך גזר חוכמתו, וכך וכך רצונו יתברך, עד שהתפילין יראו ככה, והציצית יראו ככה, והתורה ככה תפסוק, והשבת היא היום השביעי לשמור. כל זה רצונותיו של הבורא יתברך. כשאדם מתפונן שהוא לומד, כל יום הוא עסוק ברצון של האל, והוא מתבטא לרצון הזה, אז בסוף מה שהוא ירצה, השם ייתן לו. אבל רק מתי שהוא מבטל את הרצון שלו, בפני רצונו של מקום. אז הקדוש ברוך הוא יבטל את רצון אחרים, בפני רצונו. זה כאילו אותה צד האחר שרוצה למשוך אותו לדבר לא טוב, יכול לתפוס אותו. זה יביא לאהבת תורה הכי גדולה שיש. אני פעם אמרתי, אם פגע בך מנובל זה מושכו לבית המדרש. אז אמרתי, הרי זה דבר לא טוב. אם הוא פגע בך, אסור להכניס אותו לבית המדרש. יש הרבה פירושים על זה שאמרו, כספתם את מיגור ועוד. אם פגע בך מנובל זה מושכו לבית המדרש. אז פעם אמרתי, ככה נתתי פירוש, קראו לא יודע אם זה ימצא לכם ביניכם. אמרתי, אם פגע בך מנובל זה, קודם כל יש פה כמה דברים. אין פגיעה אלא לשון תפילה. אז קודם כל, אם פגע בך, אז תדע לך שאתה לא התפללת בכוונה. כי אם תתפלל בכוונה, יצר הרע לא יכול לשלוט באדם. בשביל יש לנו גם את התפילה וגם את התורה. התפילה היא נמשלה למים, שפחי כמים ליבך נוכח פני השם. אבל גם התורה נמשלה למים, כי התורה נמשלה למים, יורדת למקום נמוך. אז רואים שגם התורה נמשלה למים וגם התפילה נמשלה למים. אז מה קדוש ברוך הוא בא לרמז לנו פה? דבר מאוד פשוט. שבשביל להרגיש את המתיקות של התורה, אנחנו צריכים לרדת למטה. כשאנחנו רוצים, הנה ממדבר מתנה, אנשים חושבים על התורה, חושבים לקנות אותה בערים, בגבעות, בפסגות, בכל העולם, רואים את העולם, איך הם מתנהלים, רואים אנשים שהם לא הולכים בדרך התורה, ופתאום, מדוע דרך רשעים צלחה, שואל ירמיהו, מדוע הוא מסתכל על כל העולם, והוא רואה את הנבואות ואת כל מה שקורה, ואז הוא שואל את השאלה, ואנחנו רואים שהעולם, לא כולם זוכים לזה, אבל אתה יכול להתבונן על זה בצורה פשוטה, כי אתה יכול להסתכל על זה שהעולם לא זוכים באמת, לא כולם זוכים, אבל לא זוכה מי שמחפש את הערים ואת הגבעות ואת הפסגות, מי שילך למטה, שיהיה לנו את הקדושה, את הדבקות, את הקרבה לשם, זה התכלית, זה המטרה הכי גדולה שיש. יש שניים שיושבים ויש ביניהם דברי תורה. שיש בפרטנורה, יש ביניהם, אם אתה יכול ללמוד עם החבר, אבל אין ביניהם דברי תורה. למה הוא לומד לעצמו והוא לומד לחברו? אבל זה שאני לומד ויש בינינו דברי תורה, מה שאני רוצה ללמד אותך, אתה רוצה ללמד אותי, אני רוצה להחכים אותך, אתה רוצה להחכים אותי. זה כמו נגנים, תראה נגנים שמנגנים ביחד, יש ביניהם נגינה, כי זה מנגן והוא מתלווה אליו, הם מנגנים בהרמוניה, אתה שומע ניגון פתאום, הקולות מתערבבים ונהיה ניגון. אבל מה היה קורה אם זה בא עם האורגן וזה בא עם הכינור? הוא מנגן משהו אחד בשביל לבטל את הכינור של השני. איך זה נשמע לך באוזניים?
זה יהיה צורם. אבל זה, התורה היא ככה, התורה זה נגיד, זה טנטה, זה טעמים, נקודות, תגין אותיות. לומדים את התורה בשביל לגלות את הניגון שיש בכל אחד מאיתנו. אמר, ביאמר להם ישראל אבן, קחו לכם מזמרת הארץ בכלכם. אמר להם, קחו מזמרת הארץ בכלכם. והורידו לאיש מהצורים, מהדבש, נחרות ולא בתים ושקדים. מה הכוונה? מה הסוד בפסוק הזה? מה יש בזה? אומרים את זה בפתאום הקטורת, בסוף. דף מרן אריזל אומרים את הפתאום הקטורת בלי, זה מרן אחידה הביא את זה. צריך להגיד את הכל בשלמות, אבל מה יש בזה? מה זה קחו מזמרת הארץ בכלכם, הורידו לאיש? הרי אנחנו יודעים שהתורה, התורה זה נגינה. ארץ ישראל היא כולה סוד הניגונים. הניגונים האלה זה הנשמה שלנו. הנשימה שלנו היא מלאה בניגונים, מלאה בתורה. אנחנו כבר מקבלים את התורה. אנחנו עכשיו בשבועות שומעים את רואים את הקולות. הכל חוזר להיות אותו, הכל גילוי אלוקות אותו דבר. אבל למה אנחנו לא זוכים לראות את זה? לא זוכים. בגלל שאנחנו נמצאים בהר, בגלל שאנחנו חושבים על הרצונות שלנו. אנחנו לא מנסים ללמוד את התורה ביחד, לא, אני לא מנסה ללמוד בשביל להעיר את השני. זה כל פעם נרמוץ אותו. מה שאתה ענית בדף זין, הגמרא אומרת, התוספות אומרים, אדם לומד את התורה בשביל לקנטר ולהתגאות על חברו. כל זה מטרת הלימוד שלו. אז זה שם הדמותה. זה לא באמת שם חיים, כי התורה הזאת לא מחיה. אבל אם הוא לומד בשביל להעיר את החבר שלו, בשביל להוציא ממנו את הניגון, להוציא ממנו את הטוב, אז הוא זוכה להרגיש את המתיקות של התורה. הוא זוכה להרגיש את השמחה. למה תרגיש מתיקות התורה? כי מתיקות התורה נמצאת דווקא בחברותה. זה לעשות רבי יוחנן לרשת לקיש של חברותה ומיטותה. זה בשביל להרגיש כי אין לי מתיקות. כי המתיקות של התורה תלויה בזה שאני אגלה את האור שבתורה שנמצא בחברי. ועל ידי זה הלימוד בחברותה, או על ידי זה לימוד בכל אחד, או שיש נושבים שיש ויש ביניהם דברי תורה. זה המטרה של התורה. אנחנו צריכים להשתמש בתורה בשביל להאיר את נשמות ישראל, ולא להשתמש בתורה בשביל להחשיך את נשמות ישראל. היום משתמשים בתורה בשביל להחשיך את כולם. להראות בו, בוא תראה כמה אתה כך וכך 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 וכך, ולדחות עם התורה. משתמשים בתורה. הפוך, צריך להשתמש בתורה בשביל להאיר. תורה זה לשון אורה. היא תורה לך את הדרך. זה המתיקות, זה הדבר הכי נעלה והכי נשגב. ושאתם רק יושבים עוסקים, תתחילים להבין שאתם עוסקים בדבר הכי גדול ונעלה בעולם. אין דבר בעולם, בכל העולם הזה, יותר מרגע אחד שאדם יכול לשבת ולפלפל באיזו סוגיה, בשביל לדעת את רצונו וחוכמתו של השם ברוך הוא. זה הדבר הכי גדול ונורא שיש. המוח והשכל מתקדשים בקדושה כזאת ש... זה כל שקלא וטריא בגמרא, כל שאלה, קושיה ותירוץ, אפשר להגיע ל... הכל, כי הכל, אתה למעשה, הכל שקלא וטריא, על מה אתה נידון? על רצונו וחוכמתו יתברך. מה נידונים חכמים ביניהם? מה המחלוקות ביניהם? מה גזרה חוכמתו יתברך? מה הרצונות של השם יתברך? כל המחלוקות, בית שמאי ובית הלל, מסרת רובין בדף י"ג עמוד ב', הגמרא אומרת בית שמאי ובית הלל, כל מחלוקת שהייתה בין בית שמאי ובית הלל, יצא בת קול, הייתה אומרים, הללו והללו דברי אלוהים חיים. הם היו מתחתנים ביניהם. למה? זה סובר כך וזה סובר כך, אבל מה הדעה האמיתית הייתה? הדעה האמיתית הייתה, אנחנו לא לומדים בשביל לפסול. אנחנו לומדים בשביל להעיר, לכן הם השתתחו גם אחד עם השני. לכן זה מראה שהתורה שלהם הייתה כמו הניגון. בוא. זה עושה כינור, זה עושה פסנתר, אבל זה כינור וזה פסנתר. הם לא מתערבבים, הם מנגנים בנפרד. אבל אתה רוצה לדעת שבאמת למעשה הם לא מתנגדים. למה? כי הם משתתחים ביניהם. לכן היה ביניהם מדברי תורה, ולכן הבת קול יצא מה שאמרה, והללו והללו דברי אלוהים חיים. לכן זה היה דברי אלוהים חיים. כי בלי זה לא היה שום גילוי אלוקות בעולם. המטרה של התורה, המטרה של המחלוקות, המטרה של כל דבר שאנחנו לומדים, הלכה, כל דבר זה לגלות לנו את רצונו של השם, שזה הדבר הנעלה והגדול ביותר. וזה נגד טבע האדם, כי אדם רוצה את זה וזה וזה. ופתאום אומרים, זה אסור, זה אסור. אסור בשר וחלב, אסור לחלל שבת. אתה צריך ללמוד תורה, אסור ביטול תורה. פתאום הוא צריך לחוף את היצר שלו ואת הרצונות שלו, הוא כופה אותה מפני רצונו של השם ברוך הוא. ואז הוא לומד את התורה והוא מתקיף בשכלו את רצונו וחוכמתו, שזה הדבר הנעלה ביותר. וזה הקדושה הנעלית ביותר, וזה ייתן לו את הקדושה ואת העזר ואת הכוח, ותדעו שאתם מחזיקים את העולם, והעולם עומד בזכות כל אחד ואחד ממכם
שיושב עוסק בתורה. שרבי תנאים ברכה. אשריכם, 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 תלמידי חכמים. הייתו אל השיחה כל היום, משיחתי, איי, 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 אשריכם, תלמידי חכמים, שדברי תורה, חביבים עליכם. איי, איי, אשריכם, תלמידי חכמים, ביבים עליכם, לא נעקב את האנשים בחוץ, כל אחד יקבל ברכה מהרב.